זה המדרגות שכאן הם עולים, זאת הכניסה לפלא, גם בפסטיבל הקולנוע, כשהם באים לקבל את הפרס. ג'ני שלנו הפכה להיות סופיה לורן. גנדת. המדינה, התרבות ובעיקר ההיסטוריה. פשוט זה חוויה בלתי נשכחת. אז
המלון הכי הכי זה מונטה קרלו. כפרים תלויים מדהימים. כפרים תלויים. מדהימים. כסיס. הכפר עז היה אטרקציה לא נורמלית. כל המקומות שראינו לאורך כל הטיול היו מרסקים. פשוט מרסקים. אחד יותר יפה משהו.